ראשון ועשרים בתשיעי לך, איך להגיד? שנה מקסימה. עשרים בתשיעי לספטמבר. ושתצליחי. אמן. אם אתם רוצים להשתתף רק בשתייה, תמשיכו לשם כך לעבוד בפני הפתעות. מה, שם חוזרים? זה נסגר או ששמואל? גם ריק אמרה לי טוב, פה אני כבר סכמתי. זהו, חתימה למעלה ו... אין פה בתל אביב. אם אתה מישהי. Thank you. Muchas gracias. כמה היה לזכור רחם לשלושה ימים? תלוי איפה. יש להם כאן הבדלי מחירים גדולים מאוד, צריכה לברר. אני רוצה לנסוע לאילת, ואני תוהה אם... לא יותר משתלם כבר לשכור רכב מאשר להתחיל לקחת אוטובוסים לשני הכיוונים, זה נורא יקר. לא, רכב זה יותר יקר. אז אני חושב שאת לא מודעה כאן למחיר המכוניות להשכרה. אני מתאר לעצמי שמכונית להשכרה תעלה לך ביום בסביבות 250 ש"ח. כן, יש לי. וזאת בדיוק הסיבה. אולי אפשר לקחת את זה כבר כמה דטיפה. עוד לא. ואת החרדל. אולי אפשר לזכור אותו. כמה שעשינו את החרדל יותר טוב. אני אקפוץ על לבוסטן. אני צריכה לקבל פה. כן, בדיוק לקחת שתיים. ולקחת מחיר יותר זול מאגד. כן. לבין ספסרים. הרי בגלל אגד... בדן אין לנו רכבות, שהן הרבה יותר ידידותיות לסביבה מבחינת זיהום אוויר. מבחינת זיהום אוויר. אני מתחמה? עם רכב. אה, רק לא מתחמה. עם רכב. אז אם אתם ארבעה אנשים משתתפים בזה. לא, זה... סתם, כי בא לי גם לנהוג, אני פשוט לפני... התבלינים, אני לא עושה אפילו לפי מה שאני שמה כמה שבא לי, אם אתה לא יכול לחכות. אני גם. אני. אף פעם לא ידעתי בדיוק כמה לקחת. זה הכל היה לפי הרגשה. אני תמיד הולכת לפי מרשם, אני נורא קשה לי, אבל זה איזשהו דברים שכבר מקבלים את הטאץ' וזה. איך הלכת לקומה? הלכת לאוסטרליה? לא. ועוד מוזר. אבל יש שלום. מעורר לך. מה כיפה?